טוב לכולם. מה לך הביתה? אנחנו נלמד היום אולי את הנושא הכי הכי חשוב בהלכות ברכות, ודאי שהכי מעשי זה יש, וזה דיני סך הדת. איזה סך הדת? מה זה סך הדת? סך הדת, נראה את זה בשולחן ערוך במקור מספר 1, קופה עם ד' סעיף פה. אומר לנו השולחן ערוך, כל מה ששוטה בתוך הסעודה, די לו בברכה אחת, אלא אם כן כשבירך לא היה דעתו לשתות, אלא אותו הכוס, ונמלח, ונמלח בעברית, התחרט. ונמלח לשתות כוס אחר. איך אתה מתחרט ששתה? אני מסביר. פה, בסימן קופה עם ד' מדובר על דיני שתיית יין. אם אדם שוטה בתוך הסעודה יין, מה הוא מברך? למה? למה הוא מברך בורות והגפן? זה לא כולל לך זה כדי לא לברך לא, רוצה אבוי אותו יפה מאוד, כי זה לא תפל זה משהו שצריך לברך עליו זה לא נפטר בדיני עיקר ותפל זה יהיה מה הדין אם בן אדם שותה כמה וכמה כוסות? אומר לנו הרי מה? וכן מי שבא לסעודה ומשותים לו הרבה כוסות 15 דקות, אחת, חצי שעה, שתיים, שלושת רבעי שעה, שלוש, ארבע, נמצא במקום אחר. בקיצור, כל פעם הוא שותה, עוד קצת. אז הדבר הזה זה מחלוקת אחרוני. האם מברך, סליחה, מחלוקת בגמרא בפסחים קוף ג' האם מברך על כל אחד ואחד, או שמברך על כולם. הלכה למעשה פסקו הפוסקים שם כמו שיטת המימה שאומר שכוס אחת פותר את הכל. וואי, למה כוס אחת פותר את הכל? כי אז... למה אם דרכתי על כוס אחת של יין פתרתי את הכל? יפה, כי מסתם אם דרכת על אחת היה דעתך על השאר. ככה כותב לנו שער הציון, המשנה ברורה במקום, במקור 2, שאם היה בסתמה, בוודאי אינו צריך לחזור. מה זה בסתמה? לא כיוון, לא לפה ולא לפה. לא כיוון לפתור, לא כיוון לא לפתור. אז מן הסתם, אם אתה שותה כוס יין, כנראה אתה רוצה לשתות עוד. ואומר לנו, אומר לנו המשנה ברורה, תראו איך המשנה ברורה שק בכל השולחן ערוך. הוא אומר לך, זה כמו שכתוב בסימן רשב"א. אז מה עשיתי? פתחתי את סימן רשב"א, עברתי על הסעיפים, זה כבר הזדמנות, כן? עם השאר הציון שהולך אותנו לרשב"א, אז אנחנו כבר עוברים. ואז הגעתי לסעיף פ', ושם מצאתי מה שחיפשתי. מה כתוב לנו בסעיף פ'? אבל מי שברך על פירות שלפניו, ואחר כך הביאו לו יותר מאותו מין, או ממין אחר שברכתו כברכת הראשון, אינו צריך לברך. למה? כי מסתם אם ברכת על אחד, אני לא שמע, תפילה, זה מייבש אותי. אבל זה לא תברכה בין זה. בסדר? אם ברכת על אחד, אז כנראה אתה מתכוון על הכל. וחבר'ה, ככה גם דרכם של בני אדם. הם שותים קצת, ואז מקצת מה קורה להם? עוד קצת. נפתחים למשתייה קטנה, משתייה גדולה. זה כבר, חבר'ה, היסוד הזה, זה לא בדור שלנו, זה כבר כתוב בשולחן ערוך. הביאו לו פירות, אחרי זה מה, מביאים לו עוד פירות, דרכו להיפתח, אינו צריך לברך. השאלה הגדולה, ידידי היקרים, מתי צריך לברך על כל כוס וכוס? מתי צריך לברך על כל פרי ופרי? כשזה פרי שאתה לא רגיל לאכול אותו במהלך השנה. אתה אומר לא רגיל, זה נכון מה שאתה אומר, אבל לא לזה התכוונתי, זה נכון. מכוון רק על מה שמולו עכשיו, לא רוצה. מכוון, מה הכוונה מכוון רק על מה שמולו עכשיו? אני לא יודע לאכול עוד חוץ ממה שמולו. יפה מאוד, מה שאתה אומר זה נמצא בדברי הרמ"א. שימו לב. מה הוא כותב? מושיטים לו הרבה כוסות, מברך על כל אחד אחד, דעה ונמלח. מה זה נמלח? דעתי הייתה רק על זה, סטו. לא יותר. לא עוד כוס. לא עוד
פרי. למה אתה רוצה עכשיו עוד? התחרטתי. חזרתי. התחרטת? תברך. אז זה כל פיצה. כי יש קטע מזה בפיצה. שמה? שאתה מתחיל משהו שחרר את הרע, ויש פעמים אחרי זה אתה רואה שיש עוד חצי מגע שבסוף הזה אתה אומר. אתה אומר, זה התחרטות. ומה קורה? ומה קורה אם קנית פיצה, חזרת הביתה, ואז חזרת לפיצריה, כמו שקורה פה בפיצה כוכב יעקב? או. מה? קנית, סגרת, הלכת לישיבה, פתאום, וירא כי טוב ואת הארץ כי נאמה, ומה עושה? חוזר לחזרה, ופתאום... מה שנקרא, קביעות סעודה. אישהו תקציב לזה? צריך לברך עוד פעם המוציא או לא? כן, ברור. הוא אומר ברור שכן. אז מתי גבולות הגזרה, רבותיי? הגזרה יש... פה יש... לא, כי אם קבעת סעודה, אם עשית סעודה ואז אתה רוצה שוב פעם, אז אתה צריך לברך, כי פה אתה עושה כבר סעודה נוספת. ואם אתה בפיצריה לא, ואם הלכת הביתה כן, זה גבול הגזרה? כן, זה הגזרה. כל עוד לא הלכת, אז זה בסדר, כי אתה באמצע הסעודה, אבל אם אתה גמרת, עשית ברכת ותחרות, אתה מגיע לישיבה ואז חוזר שוב פעם לשם. בוא נגיד מה ראינו עד עכשיו. אם אתה שתית ואתה רגיל לשתות אותו, אתה רגיל לאכולות, ברור שמה? זה בסדר, אתה לא... זה בסדר. אם שתית ואתה בסתם, מה הכוונה? תזק אותו. מה קורה בסתם? הכוונה היא שתית, ואתה מה? אתה בהפסקה. ואתה לא מחליט, אתה לא יודע אם אתה רוצה עוד, לא רוצה עוד. אמר לנו שער הציון במשנה ברורה, לא יודע, מסתם כיוונת גם הלאה. המשך. מתי ברור לנו שאתה חוזר ומברך? שיש הפסקה יותר מ-15 דקות. לא. מתי ברור לנו? לפני המקרים האלה. שהוא מכוון על שובים, שהוא יודע כמה הוא עומד לשתות. הוא מכוון. זה נקרא נמלח. עכשיו, בן אדם נמלח, מה זה נמלח? התחרט. ברגע שהתחרטת, תברך. בצורה סתמית, לא, אתה מברך רק ברכה אחת. בסדר? סטו, יפה מאוד. עכשיו רבותיי, אני רוצה לעלות קומה. עד כאן גבולות הגזרה האלה ברורים? פשוט, נכון? שוקי. זה ברור לנו שאם עשינו ברכה אחת ומסתמה או לא התחרטנו, אנחנו לא צריכים לברך עוד פעם. אבל מה קורה רבותיי, שימו לב במקור 4. מביא לנו המשנה ברורה בשורה שנייה כתב התז. מי זה התז? חתנו של הבך. מי זה הבך? חמים של התז. כותב לנו התז שהוא, כן, רבי דוד הלוי, כן, מגדולי הפרשנים על השולחן ערוך, 50 שנה אחרי השולחן ערוך, לפני כמעט 400 שנה, כתב התז, דהו הדין לעניין אכילה רבותיי, שימו לב איך חכמינו כבר ירדו לשורש נושא תאוות האכילה. לעניין אכילה כגון, או תאוות שתייה, כל אחד מהתאוות שלו הוא. לעניין אכילה כגון שקנה לעצמו לחם אחד. מאפה נאמן? קנה לחם אחד לאוכלו, כולו, ועל דעת זה ברך. ואחר כך מה קרה לו רבותיי? מתאווה לאכולות, אכל בורקס, ואתה כך מה רצה רבותיי? רצה עוד אחד, אבל מה הוא עשה? זה לא שהוא נמצא במאפייה, הוא כבר יצא מהמאפייה. איך אני יודע? כי מה המשך המשפט? ושולח לקנות עוד, שלוחו כגופות דרך. שולח מה? שולח את השליח. מה אומר לו? תביא לי עוד בורקסי, יאללה, זה היה פצצתי. אני נשאר פה. אתה תביא לי עוד קצת מן האדום האדום הזה. תביא לי קצת. רבותיי, מה אומר לנו השולחן ערוך? סליחה, התז. צריך לברך שנית אמוצי. למה צריך לברך שני אמוצי? כי פה קורה הסעודה השנייה. זה מופרד, הרב. זה לא תריך עד אחרי השני ממש. מה זה? יש פה הפסקה בין... תאורים, יש... לא הבנתי, לקחתי שתי בורקסים, סבבה? נו. לקחתי שתי בורקסים, גמרתי, התחשק לי עוד, הלכתי וקניתי עוד. עשית ברכת או לא? הרב, אם היית לוקח... עשיתי,
עשיתי רק ברכת מזיינות. זה מה שעשיתי בהתחלה. עכשיו אני הולך קונה שתי בורקסים. צריך לברך או לא? כן, כן. למה? למה כן? כי זה יותר, זה יותר מ... יש הפרדה בין מה שקנית בהתחלה, ולקנית עוד פעם. כי אתה מחויב על ברכת ולא על מזונות. לא התכוונת, אתם אומרים. כי אתה מחויב על ברכת, וכבר לא על זה, אתה מתחרט. הרב, אם היית לוקח איתך עוד בורקסים מהמקום הראשון, זה השונה. אז אתם אומרים, זה הכלל. אם היית לוקח או לא לוקח. כי פה הוא קבל לעצמו כמו יוחד. אומר לנו המשנה ברורה וגם כף החיים, ואתה, דמעשיו מוכיחים שלא היה בדעתו לאכול כי עם הלחם שקנה, שאם לא כן היה קונה יותר. כן. אלא שאחר כך מה קרה? הוא הולך היה עובד את הארץ כנעימה, והולך וקונה עוד הפעם. חבר'ה, זאת אומרת, אם בן אדם, אני מחלק פה בין שני מקרים, אם בן אדם קנה שתייה או קנה שתי בורקסים, גמר והתחשק לו עוד והלך וקנה עוד שני בורקסים, האם צריך לברך שוב? כן. כן, למה? כי לא עמידה על מה. מעשיך מוכיחים שהקנייה מראש הייתה קנייה קצובה. אז מלכתחילה דעתך רק על הקנוי ולא על מה שתקנה אחר כך. אבל אומר לנו התז, שאם בן אדם נמצא בבית שלו, ובבית מה קרה בתי? לא במאפיה. לקח עוגה, חתך פרוסה, דרך מזונות אחת. עכשיו מה עשה? כיפל. הכניס למה? הכניס לארון. ורוצה עכשיו עוד עוגיה. מברך או לא מברך? צריך לברך שוב, כי הוא מצא מלדת. חצי כיתה אומרת לברך, חצי כיתה אומרת לא נכון. בדעתו הוא חשב שרק יהיה לו המספיק ההוגיות לכמה זמן הזה. זה אומר שמברך. הוא ידע שהוא עושה את זה לא פחות. כן, זה לא משנה, מה קורה? זה אותו דבר. בבית הגנילת כל עוד אחר כך, זה לא כמו מבחוץ. אתה אומר חילוק בין הבית לבין הבחוץ. כן, אין חילוק. אתה אומר, נשאלה ממאפה נאמן להאוס. להאוס. אני מסכים שצריך להפריד בין הבית לבית, כי אפילו אתה לא, קודם כל, למרות שאתה רוצה עוד בורקס, אז אתה לא בטוח הולך לקחת עוד. אבל אם בבית אתה יודע שנשאר מצליח ואתה רוצה עוד, אתה לא טוב תיקח עוד, אין בעיה. ואני צריך שוב ללכת לקנות לזה, זה דין שונה. אתה לא יודע. יודעים מה? אני אשאל את זה ככה. אם אני עכשיו בפיצה כוכב יעקב, קונה משולש, וירתי טוב, וירת הארץ כנעמה, וקונה עוד משולש. אתה רואה אחד המשולש השני? לא, רק זה מה שמקרה, זה שונה. לא, זה שונה. מה ההבדל בין בית הבית? כי בפה בלעד שלך, בוא הלעד חדתי. מה ההבדל בין בית הבית? אם אתה קיבלת, בבית קיבלת כבר, בוא רק אחרי זה לקחת עוד. אתה אומר, בבית קיבלתי, גמרתי, קיבלתי את העוגה, הכנסתי, אז אתה אומר, זה משהו חדש. יש לי גילות לשתף. הוא אומר לך, יש לי גילות, אתה אומר משהו חדש. אבל, בפיצה לא תכנן, למה אתה רוצה, אני אבוא לאכול. שם, אחרי שסיימת לאכול, קיבלת, ואז אחרי זה הוצאת עוד פעם, זה כבר סעודה אחרת, משהו אחר. אז בוא, עוד פעם, בוא נסכם. אם הלכתי, אם קניתי במאפה נאמן שני בורקסים, יצאתי וחזרתי, ברור לכולנו שצריך לברך עוד פעם. לא מדין שינוי מקום, אלא מדין של אכילה חדשה, קנית קצור. אבל אם אתה נמצא שם ומזמין מה? עוד מנה. עוד מנה, אז מה הדין? לא צריך לברך שוב. מוסכם על כולם שלא צריך לברך שוב? כן. מוסכם על כולם? כן. אז מה נקודת המחלוקת? אם אני בבית, אם אכלתי עוגה, קיבלתי, לא. קיפלתי, הכנסתי לארון, אחרי זה אני אומר, וואלה, בא לי עוד עוגיה. זה הייתה, קודם כל זה היה בהחלטות שלך לקפל אותו. לא, זה גם תלוי בזמן. היה ברצון שלי לקפל, אז מה אתה אומר? אתה לוקח אחריות על זה שאתה לא תיקח עוד. אתה אומר, אם עשיתי מעשה, זה נקרא מעשה מוכיח, אתה אומר. כמו שאומר פה אתה. התכנון גם של הבן, אם הבן אדם באמת לא תכנן כלום, לפני זה, אם הוא יוכל עוד או לא... אם לא תכנן כלום, אתה עכשיו משנה קצת את מה שאמרת. אתה אומר, אם לא תכנן כלום... לא מבין. אני רק מחדד את זה יותר. אני שואל לך, קיפל, הכניס לה
קיפל את העוגה, ככה, פתח את העוגה, פתח פרוסה, קיפל, ככה. מה עדיף? אבל אני לא צריך ברך. לא צריך ברך, אתה אומר. בבית זה הגיוני שהוא יכול... מה, אחרי זה עוד פעם? בטח שצריך ברך. קיפל, אתה אומר בטח צריך ברך. כן, בטח. בואו נראה... זהו, ציפור, אני כרגע על פרטה ראשונה. בסדר? בואו נראה בטס במקור 4. זה עכשיו... רואה, רואה. כן, אבל עכשיו. אם אתה רוצה לבוא לאכול. אז בבוקר אני עושה מוציא בבוקר. וכן שני כתובים המחישים זה את זה עד שעבור התז השלישי ויפריע ביניהם אומר התז שלוש שורות מהסוף אבל אם יש לו בבית לחם וחותך לו חתיכה לאכול אותה ואחר כך רוצה לחתוך עוד אין זה נקרא נמלח אומר לנו התז למה? זה דרך אדם כן שלפעמים בשעת ברכה חושב שיהיה די לו בחתיכה אחת ואחר כך שרואה אינו שבע אוכל יותר אומר לנו הטס בכיוון של שלם אומר לנו הטס ואומר לך חביבי ברגע שאתה בבית זה דרכו שאין עולם שלפעמים רוצה הפרסק אחד ואחר כך רוצה שתיים מעשיו מוכיחים רבותיי זה משהו קיצוני לא קיצוני אם אני פנאט אלא הכוונה היא לעשות מעשה ללכת מהמאפייה ולחזור למאפייה זה מעשה קיצוני אבל זה מה שאומר הטס אומר הטס בבית זה דרכם של בני אדם ואני הקטן רבותיי אבו, מה זה? לא מברך. גם עם כיפת, אתה צריך לעשות מעשה קיצוני. ונעשה אני הקטן רוצה לטעון... אבל אם אני כל היום בבית, יפה, ברכה אחת. אם לא עשית שינוי מקום וכל חצי שאתה מנשנש, אין בעיה. יש פוסקים שאומרים אפילו עד 72 דקות. אבל אז אתה מסתבך עם ברכה ראשונה, ברכה האחרונה, לא ניכנס לעוד סוגיה בפני עצמה, מחלוקת אחרונים, הרב עובדיה אומר להקל, בקיצור, האם זה שיעור עיכול, לא שיעור עיכול, מה שיעור עיכול, זה עוד סוגיה. אבל אני אומר, אם אתה כל חצי שעה, רבה, אני נמצא בבית, וכל חצי שעה שותה איזה בקבוק, ככה בקבוק מים, כל חצי שעה ככה מרבית שלוק. לא מברך. לא מברך, ברכה אחת. כל עוד לא עשיתי שינוי מקום, ברכה אחת. אבל אני סגרתי, לא חשבתי שאני רוצה. פתאום, אה? בא לי. אביבי, אם לא עבר שיעור של 72 דקות, אתה לא צריך לברך מחמת הספק. אז איך פה הוא אומר שלא צריך לברך? פה הוא אומר שלא צריך, למה? כי דרכם של בני אדמה, שהוא אוכל, רואה שזה לא מספיק ולוקח יותר. כן. אבל אני רוצה לטעון יותר קיצוני מהטס ומשל. אני רוצה לטעון לכיוון השני, רבותיי. באיזה דור אנחנו נמצאים? דור של בלבלות. דור של... רבותיי, אנחנו רואים שאנחנו לא החלטיים. דור של... בהחלטות שלנו. דור של היסח הדעת. רבותיי. אז נכון שכתוב בשולחן ערוך בסימן קע"ט סעיף א' מקור 5 שאם בן אדם גמר סעודה ונתן ידיו למים אחרונים אינו יכול עכשיו לאכול ולא לשתות עד שיברך ברכת המזון ואם הוא אומר אבלן ונבריך אז מה? נחשב סילוק הדעת ואסור לו לשתות זאת אומרת סגרת את הסיפור אם אמרת מה? יאללה בוא נברך אם אמרת דבר כזה אבל אני חושב שבמציאות שלנו היום, ידידי היקרים, אם אני החלטתי שאני שותה מיץ תפוזים, בסדר? שתיתי מיץ תפוזים. החלטתי בליבי שאני לא רוצה לשתות, ופתאום אתה מחליט, רבותיי, אתה צריך, במצב כזה, צריך לחזור ולשוב לברך. אין לי בדיאטה. לפי פשט שולחן ערוך, בקוף האינטט, לפי פשט שולחן ערוך ברגע שהחלטת, אז מה? אתה צריך מה לעשות? אמרת אבלן ונבריך. מה הכוונה אמרת אבלן ונבריך? אומר לנו המשנה ברורה,
היסחת את דעתך בלב! ואם הוא בדיוק... אומר המשנה ברורה, היסחת את דעתך בלב ומשמעות לא צריך לברך יותר. ככה פשט שולחן ערוך, ככה פשט משנה ברורה, ככה אמר לנו נועה. אבל רבותיי, תהפכו את הדף. לעניות דעתי, ההלכה היא חד משמעית, גם בדורנו, כמו שכותבים הרבה החולים, כמו שכותב הרב אלישי. תראו מה הוא כותב בימור במקור שבע. ויש מי שכותב שבימינו שנחלש צלילות הדת. מה זה נחלש? אנשים הדת שלהם היא מוסכת כתוצאה ממה? מהמסך המרתי. מחמת רדות בגוף ובנפש. ודרך בני אדם שמה קורה להם רבותיי? מחליטים ו... לא מחליטים. ממלכים, מתחרטים. ומשנים את הדת אדיר. לכן אין לנו גמירות דת מוחלטת שיחשב הישך הדת בדורנו. ואף, רק שנייה תן לי לסיים משפט, ואף אם החליט לא לאכול אלא כמות מסוימת, אתה יודע המשפטים שלהם ארוכים? גם החליט אלא כמות מסוימת, או נראה לו שגמר לאכול או לשתות והישך דת מלאכול ולשתות עוד, מכל מקום, אם לא אמרת בואו נברך, או שלא עשית מעשה המוכיח, מה זה מעשה המוכיח אומר לך הרב אלישי? קמת מהמקום, עזבת את האכילה, עשית החלטה ברורה ומוחלטת, מחמת הספק לא תחזור ותברך שוב. רבותיי, אני שואל אתכם דוגרי, עכשיו תהיו אנשים, בסדר? רבו, בלי מסכים, סבבה? בלי מסכים, זה תהיו אנשים. ספרדים, אנשים פשוטים, סבבה? זה אנשים פשוטים. כמה פעמים קרה לכם ששמתם אבטיח בצלחת ואז החזרתם את האבטיח ואז עוד פעם לקחתם? לא קרה? הרבה, הרבה. כן. שמת אבטיח בצלחת, החזרת את האבטיח אחרי 5 דקות, מה פתחת? קרה או לא קרה? קרה. הרב, לא קרה לי. אלה, אם כן, בן אדם הוא מכונה. אם בן אדם הוא מכונה, על זה בדיוק הכל מדוקדק. הרב. על הקלוריה. שאתה יודע ש... אם בן אדם הוא ככה, רבותיי, מדוקדק, והוא מה שנקרא מכונה ויודע, עליו אני לא מדבר, אצלו נמלח זה נמלח. הרב. אבל אצל רוב ככל בני אדם. באמת, אני שואל דוגרי. האם... מישהו יכול להחליט באופן מוחלט והוא לא משתנה אף פעם? כן, מישהו בדיאטה. לא, הרב, אבל זה לא מעניין את זה. הרב, זה מעניין שכאילו, עכשיו בן אדם אוכל משהו... גם מישהו בדיאטה, הוא חוטא. לא, הרב דווקא, סגר. רבותיי, בואו נהיה אמיתי. כשאתה יודע שהבטיח זה... מניסיון אני אומר. כן? גם מישהו שבדיאטה מה קורה? הוא אומר, טוב, אני בדיאטה, אני יודע, מה זה? קצת קורה טוב, אני אוכל קצת, זה לא ישמור לי את הדיאטה, אני ככה, זה... רבותיי, גם אתה... אני צודק או? רק אני מרגיש ככה? לא, אתה לא צודק. רבו, אני צודק או לא צודק? מה אתה אומר, נחום? אה? אתם מסכימים למה שכותב? כן, הרבה. רבו, אתם מסכימים לפסקי תשובות, או זה רק שיטתו של הרב אלישי? חצי שעה אני מסכים איתך, כי יכול להיות באמת זה כבר אכילה חדשה. אני לא דיברתי אחרי חצי שעה. זה הערה נכונה של נועה. חבר'ה, אני לא מדבר עם בן אדם פתח את האבטיח עכשיו אחרי חצי שעה. הגיע להוגיה אחרי חצי שעה, אני לא מדבר. אני זה לא בן אדם הכניס ו... לקח. חבר'ה, לא קרה לכם... חבר'ה, זה רק לי קרה שלקחתי איזה ענבים קצת וזה, החזרתי את הענבים ואז פתאום אתה פותח ואז אתה שוקל עם האמא על הענבים האלה, אתה סופר ברכת המזון? כן, אז זה קורה, אתה יודע? זה קורה, אה? חבר'ה, אז בואו נסכם על הבדנו שוקי, שהדברים יהיו ברורים. אדם נמצא בפיצריה, אכל משולש, מזמין עוד משולש, האם מעשיו מוכיחים? לא. חבר'ה, מזמין עוד משולש בפיצריה,
היה בפיצריה, אחת בפיצה כוכב יעקב, עכשיו, דרך המוציא וכולי, עכשיו, עוד אחד, הזמין עוד משולש. מברך המוציא או לא? לא. לא, למה? כי זה עדיין בסמוגה שלו, זה לא נשאר. זה לא הלך הביתה או משהו כזה. זה מתן לך לישיבה חבר. חבר'ה, עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. רבותיי, אבל זה שאלה מה שנקרא, לא שאני פוסק או משהו כזה, אבל זה שאלה שפוסקים. זכיתי לשאלה הזאתי, חבר'ה, עליה לא נרדמתי בלילה. לא הצלחתי לרדם, חבר'ה, מעשה שהיה כך היה פה, אצל בוגר הישיבה. התקשר אליי בוגר הישיבה לפני כמה שנים, חבר'ה, עכשיו אתם הפוסקים. הוא הכין לחם מתוגה. אוקיי, זה מזונות. חבר'ה, הכין לחם מתוגה. מזונות. למה מזונות? זה מוציא לחם, זה מזונות מתוגה. כן, אבל זה יותר מכזית. טסה סעיפים. הלאה, רבותיי, לכי לחם מתוגה. גמר לאכול מה? גמר לאכול. מה עשה רבותיי? שטף את המחבת. וואי. עכשיו הוא רוצה לאכול עוד. אחרי, רבותיי, זה קרה לו שנייה אחרי שטיפת המחבת. אחרי שהוא כבר שטף, הכל, אתם יודעים כבר, שם את זה לייבוש, פתאום הוא אמר, אני לא רוצה להתייבש, בא, שם את השמן, רבותיי, תיגן עוד פרוסת לחם. רבו, שאלה של פוסקים. הבנתם את היסוד, האם עשה מוכרידון, מה אתם אומרים? קודם כל שאלה. אני יודע, הרב, הרב, חייב בריך. וואי, איזו שאלה קשה. חייב. חייב בריך שוב, הרב, צריך בריך. מה אתה שורי? קודם כל שעשיתי כדור. הוא לא עשה שורי, אבל? לא, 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 לא. אם הוא ישר, אחרי זה, ממש ישר אחרי שהוא שטף את המחבת. שטף, חביבי, דנדס, סבור. עשה בלשמן. צ'נדר, מון. סבור, שטף. השתקר, הוא שטף. החזרת את זה למקום שלו, וגזע גם זה אותו פעולה. תלוף. בואו שם זה סגירה, זה אותו פעולה. סתם אתה תרוגה, חתכת אותה, הכנסת אותה לתוך הזה, קשור כאן שם קודם בזה. אתה אומר, זה לא בגלל שזה אצלו, בגלל שזה אצלו, אז הוא לא. הוא לא צריך. הוא צריך. למה? כי אמרנו, הבן אדם, ברגע שהוא אצלו... מה אצלו? שאתה שם את זה... בסדר, עדיין, אבל אמרנו שאתה שחץ, אתה לא בתוך הבית על הלדיים, מדי לחושבים שאתה אפשר לקוצרים כאלה. ברכה האחרונה הוא יצטרך, אני שואל את ברכה הראשונה. רבותיי. אני שואל את ברכה הראשונה בכלל. אם זה אפילה חדשה, צריך עוד פעם המוציא. הרב, זמן אחת, אבל זה מוציא. אבל לא עברו 30 דקות. הרב, זה לא תהיה... לשטוף מחבת זה לא מעשה מוכיחי? אם שבת זה... לא, כי יכול להיות שהוא יאכל עוד איזה משהו אחרי זה. מה ההבדל בצריך? שלא קשור למה מוכבד. מה ההבדל בצריך פיצריה? אותו דבר. איך אתה משווה בין זה לפיצריה? כן, הוא בפיצריה הוא באותו מקום. וכשהוא הזמין פיצה אחת, הוא חושב שזה מספיק לו. חביבי, השקיע 5 דקות בשטיפת מחבת טפלו. עם הקרצוף של פרי, ככה הרביט שמה קרצוף, כן? עשה שם מה שנקרא, הדק היטב, היטב הדק, הרביט שמה סבון בכל נקודה, שם אותו ככה, שם אותו במילים, כן, ביבוש, שם אותו ביבוש, הלאה, אחרי כמה שניות אמר, וואלה, בא לי עוד אחד. כן, הרב, הרב. אני מברך עכשיו המוציא או לא? צריך, הרב, לא צריך ברך. הוא אומר שכן, אתה משהו. תלוי. צריך ברך הרב, כי גם כשאתה עכשיו נגיד אוכל בורקס או משהו כזה, אתה יכול לשטוף עכשיו מחבת. אז ממילא לפעמים אתה נשאר על השולחן וזה דברים, אז גם שם אתה מנקה את השולחן ממילא, וגם שם אתה מסדר את הכל. אז גם שם, ואתה נשאר בבית, ושם אמרנו שאתה לא צריך. לא צריך לברך. אתה אומר, ודאי לך שלא צריך. אז גם בשטיפת מחבת, מי ישמע כמה זמן זה לוקח לשטוף מחבת גם. רגע, רפאל אומר משהו מעניין. אם עבר 72 דקות... לא, לא עבר, מה? בקשו בכלל בזה. לא עבר 72. אין בכלל דקות, לא עשו בזה. מה זה? קודם פות הוא ניסיין, רק תסיים. רגע, רגע, עוד פעם שאלם חולק, רגע, נו. אני אומר, זה לא יודע שבן אדם, מי עושה, מכין משהו, שוטף אותו לגמרי, ואחרי שנייה עוד פעם מכין. אז אתה אומר, ברור לך שם לברך. אתה לא מכיר. מה, יש כאלה, יש להם איזיים. אבל תגיד, כן שיהיה לי פה מייסיים. אם זה לא מקרים, זה לא... אתה שם את זה בפנים, ואז אתה עולה לזה. חבר'ה, חבר'ה,
ההתלבטות שלכם, אני לא הצלחתי לידם בלילה. לא הצלחתי לישון, זה פשוט... לא, מסתפק פחות להקל, הרב. מסתפק פחות... הבעיה שלא אמרתי לעזור לבחור, בלי להישאר לי באותו רגע, אני צריך לישון. אבל מסתפק פחות להקל ממילא, הרב. אגב, אני לניהו דעתי, המסקנה שלי היא לא פה ולא פה. אבל טוב, רגע, זה... זה כאילו לא... תברך, אני חושב שזה צריך למעלה, כי... שטיפת הסיר, או המחמד לא משנה. אתה אומר שזה עושה מוכיח. מתגנים, עושים את הכל, אפילו מנקים את השעיש וזה, אבל השטיפה של הסירים והמחמדות הזה זה בסוף, זה אחרי זה. אז רק כשסיימנו לאכול, שוטפים את הדברים האלו. אז אם הוא שטף, אז זה שטיפ של סירים. כמו כתוב מעשה מוכיח. הוא קבע בליבו שהוא לא יאכל יותר מזה, אז צריך לברך אותו. לא, אבל אמרנו לא ככה נפסק לך. זה אמרנו השולחן ערוך משנה ברורה, אבל הרב אליאשי מה אמר לך? הרב אליאשי אמר היום אנשים העם מתבלבלים בקלות. נכון, אבל הוא אמר שהם מתבלבלים בקלות, אז הוא לא צריך לברך. אני חשבתי על סוג של פשרה, אבל חבר'ה, אני לא שלם איתם. אני חשבתי על סוג של... רבותיי, אני חשבתי... זה תלוי איזה שטיפת מחבת. אהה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 
מים ומחרת. יפה מאוד, רבותיי, זה מה שאמרתי לכם, כאילו פשוטי. מה אתה עושה? רבותיי, יש פסים, רבותיי. השטיפה היא 5 שניות, לפעמים זה 5 שניות, אחת על המדיח שלהם. טק טק. רבותיי, איזה שטיפה ככה. אבל אם זה ככה 5 שניות, האם אתם מסכימים איתי לפחות בזה? כן, אני מסכים. שטיפה ככה 5 שניות ככה, זה לא נקרא היסח הדעת. זה לא נקרא גם לנקות. אה? זה לא נקרא גם לנקות. לכן אני אומר, זה תלוי בתורן של... ששתפת זה, ששתפת סכום. זה פסיקת הלכה. לא, זה פסיקת הלכה. פסיקת הלכה שהרב חגי. אני אומר, זה פסיקת הלכה. אני מסכים שרבותיי, אם זה שטיפה איכותית רצינית וזה, לעניות דעתי מברכים. אבל אם זה שטיפה בחרווה ככה 5 שניות, אתה יודע? במצב כזה, כמו שאומר איתן, אני מסכים איתו, זה לא נחשב שטיפה. כן, זה רק מה שנקרא... אבל אם זה לא נחשב שטיפה, זה לא נחשב שטיפה. הרב, גם העניין של השטיפה, זה לא כזה, אם משנה, כי גם השטיפה, זה לא הבדלים כל כך גדולים. גם עכשיו זה עבד גדול, זה גם הבדל של כמה דקות. ונגיד עכשיו הוא רוצה לחזור לאכול. כן, אבל ברגע שאתה שוטף מחבט, אז אתה אומר שגמרת כבר לאכול. שוטף מחבט מבחינתי זה הרבה יותר חמור מאשר להכניס למקרר ולהוציא. כי להכניס למקרר ולהוציא את המחיר 5 שניות אחר כך. כמו שאומרים היום, נפגש במקרר. כן, כאילו זה, ככה, כאילו זה נפגש. טיפת מחבט בדרך כלל זה מעשה המוכיח. איך חצי שעה? הרב, גם שאתה אוכל... לא חצי שעה, אבל אני מדבר איתם שאתה רוצה. אני דיברתי על פרצות. רואים את הבועות. רואים את הבועות של זה. אני לא קטן לגבי. בסדר, זה השאלה. אני אומר, אפשר לחלוק עליי, אני לא אומר את זה, אמרתי את זה מסברה, אני לא אומר את זה כי ראיתי את זה כתוב. כן? אבל אני חושב שזה הגיוני, מה שאנחנו אומרים. כן? זה תלוי, אם זה שטיפה אמיתית או שטיפה מדובר. אבל לי ברור אישית ששטיפה זה הרבה יותר גרוע מאשר לאכול פרוצה, לקפל, להכניס להרוד ואחר כך להוציא. לקפל, להכניס להרוד ואחר כך להוציא, כל בן אדם עושה את זה. אלא אם כן הוא בן אדם מכונה. אנשים עושים את זה, מקפלים, מכניסים, ואני רוצה עוד פגיעה, רוצה עוד זה. ככה זה עובד בעולם. אבל אם בן אדם בא, מקרצף יושב מבחינתו, למה הוא מקרצף עכשיו? לא רוצה לאכול. אני לא רוצה להתקדם. אני רוצה עוד דברים, וזה, ואז כאילו, זה כבר לא, אנחנו רוצים לקרוא את השולחן, וזה, ואז זה כבר יוצא בערך קומה. בערך. אז כבר הוא אומר, אני רוצה לעשות את זה שוב. לא, לטענות שולחן, הרבה פעמים, זה לא כמו קרצוף. נכון. קרצוף זה הכלי שאיתו אתה מכין. מכין.
זה הכלי סיטו. פה אני לא צריך שום כלי להכין, אני מיד שולט. הנגישות, הקלות, היא קובעת הרבה פעמים למי שסך דעת או לא. נגישות זה דבר קריטי, זה מה שטוען הרב אלישי. השתנה המציאות מהתקופה של שולחן ערוך. רבי, בתקופה של שולחן ערוך לא היה כזה דור של שפע. זה לא היה. תסתכלו רבותיי, אצל בסדר, הסבים, הסבתות שלכם, הרבה פעמים, בהרבה מקומות, גם אם היה, נגיד, סבתא שלי, היא במרוקו, תמיד הייתה מספרת לי על השפע, היה להם שלוש פחות, שלוש פטימות, בבית, הם היו עשירים וזה. אתה שמע מסבתא שלי, היו עשירים וזה, שלוש פחות. הייתה מספרת לי שביום יום היו אוכלים לחם עם שקדים. זה היה אוכל. בשר! מה דרך אשר? רק בשבת, וזה רק לעשירים היי סוסייטי בלבד. היום ארוחה בלי עוף, קבל אגרוף. מה אמרת? כן, זה לא, כן, זה לא הולך, נכון? כאילו, זה כאילו לא, זה לא מתחיל, כן? זה כאילו צריך זה, נכון? שעדיין יש בתים, לא, וזה, אבל בפרבה, נורמליות. אם נתי יגיד לעצמה, אין היום מנה בשרית, אין. לא, הוא צריך לשים שכפת על עצמו, מה אם אתה אומר אין מנה בשרית? תראה אנשים עצורים שנגיד, או ביום של זה, שעושים מנה בשרית בלילה, אז בצהריים יגידים לך פלאפל. מה? עוד שני אנשים יוצאים פה להפגנות? כן, מה זה? פלאפל בארוחת צהריים? מה אתה מדבר? הרב, הרב צריך להחליט, מה זה? מה אתה מדבר? או שניצלים. אתה רואה, אנשים שבוע שלם, הוא זוכרים את הארוחת צהריים. אנשים... עושים יעזור. כן? אתה רואה את זה בלייב. אתה רואה את זה בלייב, אצל אנשים אין אוף. אז אני אומר, אז באמת, סבתא שלי, הם היו עשירים כקורח. סבתא שלי, ברוך השם, עד גיל 90, עד 120 בעזרת השם, סבא שלי, עליו השלום, הוא סיפר לי שאבא שלו, המרוקאים היו מאמינים רק לו, לא היו מאמינים לאחרים, והיו מפקידים אצלו כל מיני דברים. ממש ברמה כזאת שהגויים היו יודעים, דווקא הוא נאמן, תראו איזה קידוש השם, דווקא הוא נאמן והשאר לו, ולפני פטירתו, אבא של סבא שלי, אני חושב שזה סיפור שאף פעם לא סיפרתי אותו בחיים, לפני פטירתו, הוא כתב, כן, הוא בצבא, הוא כתב, יש לו כמות של מחולה שלמה. מה זה מחולה? מחולה. מחולה. הוא לוקח סדר גודל כזה, על כל מלא דברים של כל מיני גויים, והוא ביקש שתחזירו את זה לאנשים שלא יהיה גזל לגוי. זה מה שהוא ביקש. אז זאת אומרת, היו עשירים לחץ עליהם, הם אכלו, איך הם מושקדים? זה היה ארוחת צהריים! זה טוב. זה היה ארוחה! אתם יודעים, המציאות היא, אני כל כך מסכים עם הרב אליאש, המציאות השתנתה, אנחנו דור של שפע. אתה, כל בן אדם רגיל, בא, מכניס את זה, יודעים מה? וגם אם בן אדם הוא מכונה, אני יודעתי בצד דעתו אצל כל אדם. הוא מכונה, רוב בעולם הוא לא מכונה. נכון? רוב בעולם מכניס ולפעמים מתחרט. אז זה לא נקרא מה? מעשה המוכיחים. מעשה המוכיחים צריך מעשה, לפחות, ללכת וכולי. בסדר? חבר'ה, בואו רק נקנח בדין אחרון. דין אחרון נמצא בשביל שהתחלנו קוף עינדה לצעיפי, נגיד גם את הסעיף האחרון בקוף עינדה לצעמה. עובר לנו השולחן ערוך. רואים כולם מקור שמונה? יש להבות? אין לברך אחר היין שבסעודה. למה לא מברכים אחרי היין שבסעודה? כי אתה יודע שבמילה אתה עומד לשתות. יפה, רבותיי, ברכת המזון פותרת. חבר'ה, אנחנו הולכים לצאת פה עם טיפ לכל החיים. תשאלו את אנשי הכולל אחר כך אם מכירים את הטיפ הזה, תשובה לא. בואו תראו. רבותיי, שברכת המזון פותרת. וכן פותרת יין שלפני המזון. זאת אומרת, בעברית פשוטה. זה, ראשונים כותבים את זה, זה מוכח מהגמרא. לגבי ברכה אחרונה, אתה לא עושה ברכה אחרונה על יין שבסעודה. אתה לא תעשה עכשיו על הגפן ועל פרי הגפן, או אם זה ארץ ישראל על פרי גפנה. למה אתה לא תעשה את הדבר הזה? כי אתה נפטר בברכה של מה? של המוסי, של ה... של ברכת המזון. כי היין שאתה שותה בסעודה, מה קורה לו? הוא נפטר. חבר'ה, למה הוא נפטר?
כי למה אתה שותה עכשיו יין? אתה יין, כי אתה צמא, או כי אתה רעב, כתוצאה מהאכילה, וכו', תוך הסוגיה. חבר'ה, מה קורה עם יין של קידוש? חבר'ה, יש פה מישהו שעל יין של קידוש עשה ברכה אחרונה בחייו? לא. וואו, הוא מסתבך עם הרשב"א, מסתבך עם הרמב"ן, במלחמות, הסתבכויות. חבר'ה, זה לא כזה פשוט, בואו תראו. אתם כנראה מרן, אתם שולחן ערוך. שולחן ערוך כותב באמת במקור 9, שברכת יין של קידוש פותרת יין שבתוך הסעודה ולא טעון ברכה להכרעה. שברכת המזון פותרתו בין שהוא של הכוס, בין שאינו של הכוס. בסדר? אבל על מה שאמרנו פותרת יין שבתוך הקידוש, כן? זוכרים? גם פותרת, תראו במקור 8, מה אמר לנו השולחן ערוך? פותרת יין גם שלפני המזון. מה זה יין שלפני המזון? יין של קידוש. יין של קידוש זה גם פותר. אומר לנו הביאור הלכה, אין זה דין ברור. זה לא, אני מסכים שיין בתוך הסעודה נפטר. אבל יין של קידוש, יין שלפני המזון, מי אמר שנפטר? למה? עיין ברמב"ן במלחמות וברד שסוברים שמה שבין ביין של קידוש בין שאר יין שלפני המזון צריך ברכה אחרונה. רבותיי, זה רד, זה רמב"ן. רבותיי, זה נכון שתוספות חולקים, כן? בואו נראה את התוספות שחולקים, כן? וכן דעת התוספות בפסחים שדיין, ולפי זה נראה, שימו לב, נותן לנו הביאור הלכה פטנט לכל החיים, שנכון לעניין קידוש שלא לשתות רק כי הם לא נוגמה. תשתה קצת, זה פטנט שאל תדאג, אנחנו לא ניתקע איתו. תשתות כי הם לא נוגמה. ואחר כך מצאתי גם בחיי אדם, ואם שתה כל הכוס, מה תעשה? תכוון בברכת המזון לפתור היין ששתת, ואז יוצא בדיעבד. אכן, לפי מה שמובא בפוסקים, שבמזכר יש שתיות שמחייב אפילו בקצת, זאת אומרת, הפטנט הזה של לשתות קצת, לא עוזר. כי אז אתה נכנס לראות מחלוק את הפוסקים, לכן מסיים הביאור הלכה חבר'ה, וזה צריך להדגיש סטטוס. לכן הנכון שתמיד יכוון בברכת המזון לפתור היין של קידוש. שמעתם חבר'ה? חבר'ה, כדאי לעשות, אני עוד שנייה עונה, כדאי לעשות תנאי פעם בכמה חודשים או פעם בשנה. או חבר'ה, תנאי מאוד פשוט. מה התנאי אומר? אני עכשיו בברכת המזון, מכוון לפתור מפורש את היין של הקידוש. ואז אתה יוצא ידי חובת כל השיטות. זה כמו שבעת המינים שאמרת. כן. שמה? שעושים תנאי כאילו שאתה מברך העץ, זה גם השבעת המינים. בדיוק. זה אם אתה נמצא בבית, כמו שאמרנו, יסך הדעת, תעשה תנאי. ושמה צריך להיזהר מברכה שאינה צריכה. רפא, אבל אומר לך, תראו הלך החביבי. יש מחלוקת, האם יין שלפני המזון, נפטר. חבר'ה, מה זה יין שלפני המזון? כותב הר"ן מפורש, יין של קידוש. אז נכון ששולחן ערוך מה פוסק? שזה נפטר בברכת המזון. מי שהולך כמו שולחן ערוך, להיט. יש לו על מי לסמוך. אבל, הוא מסתבך, אומר לנו הרמב"ן, הביאור הלכה עם הר"ן, עם הרמב"ן. אז מה מציע ההצעה הראשונה? טוב, תשתה קצת. לא, גם תשתה קצת יש מחלוקת הפוסקים. אם יצאת או לא יצאת. תשתה פחות ממלון, כן, גם לא נוגמה, רואי. זה גם לא טוב. לכן, רבותיי, טיפ קטן. על הדרך, תרוויחו את החפץ חיים בביאור הלכה. פעם בשנה, שבת הקרובה, שבת פרשת תצווה, תעשו לעצמכם תנאי. מה התנאי? אתה יכול גם לעשות את התנאי בלב שלך או להגיד לעצמך. בברכת המזון עכשיו, כשאני הולך לאכול עכשיו בסעודה, ליל שבת, או שבת בבוקר, פעם אחת, לא צריך כל סעודת תנאי. פעם אחת. כל מה שאני עושה, אני מתכוון לפתור את היין של הקידוש. ככה הרווחנו by the way את הר"ן, את הרמב"ן ואת הביאור הלכה. אני עוד פעם מדגיש, זה לא פסק של שולחן ערוך, כי שולחן ערוך כותב מפורש שלא טעון ברכה לאחריו. שולחן ערוך במקור 9, ר' ע"ב, סעיף י' כותב שלא. אבל הביאור הלכה אומר, אני לא מבין את זה. נכון שיש לך תוספות של חוקר, אבל יש לך ר"ן, יש לך רמב"ן, יש לך גדולי ראשונים. לכן מה טוב לעשות? מה טוב לעשות לך ו... מה זה? הר"ן והרמב"ן, גם הם אומרים שכן צריך לברך? כי לפי שיטתה, זה פותר רק את היין שבתוך הסעודה.
כי יין שבתוך הסעודה הוא הגיע מחמת האכילה. אבל היין של קידוש, זה מאוד הגיוני מה שאומר הרב גרמן. למה הוא הגיע? הוא קשור לסעודה? לא. לא, זה לא קשור, זה כתוב שאתה רוצה לקדש את השבת. אז למה לא תברך על זה ברכה האחרונה? הרב, אם אתה מייחד את זה מי... זה לא קשור. לכאורה, בסדרה פשוטה, בסדרה פשוטה, זה לא שייך. כי הם אומרים, רק מה ששייך לסעודה נפטר, מה שלא שייך לסעודה לא נפטר. אז מה הסברה של השולחן ערוך? לא, זה קידוש במקום סעודה. כיוון שזה קידוש במקום סעודה, יש קשר. כן, אבל זה לא קשר של יין של סעודה. קשר של יין של סעודה זה מגיע מחמת הצימאון, מחמת להרבות אכילה. זה קשר הלכתי, אבל זה לא קשר מציאותי. אני לא אומר שאין סברה לשולחן ערוך. אבל יש לך חבר ראשוני שאתה יכול לחשוש אליו בקלות, מה בא לעשות מה? פעם אחת כמה חודשים, או פעם אחת בשנה, או שאתה יכול תמיד. כל סעודה לכוון. עכשיו אתה מגיע לקידוש ליל שבת, שלום עליכם וזה, מה אתה אומר לעצמך? לכוון שמה? שהיין הזה יתפטר בברכת המזון, זהו. ולמה זה עוזר לרן ולרמב"ן? אבל פעם אחת להשתיק את זה, או? כי לרן ולרמב"ן, ברגע שאני עושה את הפטנט הזה, אז זה נחשב כאילו יין של סעודה. כי אני רוצה לפתור אותו ביחד, אני יכול במחשבתי להגדיל מה אני פותר, מה אני לא פותר. עכשיו חלק מהסעודה, לא נפתר. כן, זה מאוד הגיוני. אני אומר, אם זה היה, בוא נגיד, לא יודע מה, נגיד, שיטת הרן, אבל לא היה לה היגיון, לא היה לה זה, אמרתי, טוב, הוא מחפר, נכון? לא חששתי. לא טוב, כדאי תמיד לחשוש אם זה בקלות, הגישה שלי מבחינה הלכתית. אם זה דבר בקלות, כדאי לך... פה זה מאוד הגיוני, כי זה באמת לא קשור. אז מה אומרים התוספות בשולחן ערוך? זה קשור, כי זה קידוש במקום סעודה. אבל זה לא קשר של יין בסעודה. יין בסעודה אתה רוצה מחמת האכילה, כי אתה צמא, זה עוזר לך לאוכל, פה זה לא קשור. זה לקידוש. זה לקידוש. אז אין קשר, לכן כדאי לכוון גם לפתור את זה. כן. אם האנשים שעושים מאחורי קידוש שעושים מהם ברכות, ואז הם מוכנים קצת בדבר? זה טוב, זה מחלוקת הרב עובדיה, הרב בש"ס, זה טוב למי שנוהג כדי לעשות, אם זה ביום חול סתם, זה לא, נדבר על אחרי קידוש. שבת, מכיוון שאתה עושה את זה בשביל להגיע למאה ברכות, גם מי שפוסק כרב עובדיה יש לו על מי לסמוך. הרב בש"ס אמר לעשות את זה לחצי, אבל מי שאחרי קידוש לעשות, יש הרבה מבתי ישראל שנהגים אחרי קידוש מה לעשות? לעשות לאן? יש בפשט ביומיום מה זה נראה לכאורה, מה... ברכה שאינה צריכה. כן, ברכה שאינה צריכה. אבל הרב עובדיה בעצמו כותב שמי שסומך על זה שאתה עושה את זה כדי להגיע למאה ברכות, אז זה לא ברכה שאינה צריכה. הרב עובדיה לא סמך, לא אהב את ה... זה ברכה. כן, הוא לא אמר, מי שעושה יש לו על מי לסמוך. מה על מי סמוך? הרב עובדיה נגיד בקידוש. על הרב משש. לא שאין ברכה אחרונה אבל? כן, שאין ברכה. כן, תגיד אבל מה, מי שעושה, רכב פחות מרבית. אבל הרב, תגיד שעושים קידוש בבית הכנסת, אז לא אוכלים בדרך כלל לחם. אז איך אני יצא כאילו פטור על היין ששתיתי שם? אבל אתה שותה את היין קידוש או יין תוך כדי הסעודה? אני שותה יין בקידוש ואז יין תוך כדי הסעודה. אז צריך בעל המחיה שם להכניס את הפרי גפנה. לכן מכניסים שם על המחיה גם את העל. ואין מה דינו, אני רק שותה. אם לא שותה את הגפן, אז רק על המחיה. אתה יודע? אם שותה כמו מיץ ענבים בקידוש, ומגיע בתוך הסעודה יריב. וואו. אתה שואל שאלה טובה, נעשה איזה שיעור שלם. מה הרבה? ננסה, זה קשור גם לשאלת ברכת הטוב האמיתי. זה קשור להרבה דברים. הגיע מיץ ענבים, ואחר כך עכשיו הגיע... זה כבר שבת. כן, זה לא היה סרט שבת, נפטר או לא נפטר, זה סוגיה בפני עצמה. הוא אמר שזה קרה פה שבת. כן, זה קרה פה שבת... אז יש פה שתי שאלות, יש פה שאלה אם צריך לברך ברכה ראשונה או לא, ויש פה שאלה אם צריך לברך ברכת הטוב האמיתית. לא, כי גם... שתיהם נתונים במחלוקת, אבל טוב, אני מקווה שעד השבת הבאה לא תגיד השבת שלו. אני גדל על הבעיה.